תקשיבו שנייה, אתמול ישבתי עם חברים והם הביאו פה מלח ככה, חילקו אותה לרבעים ושמו בשולחן, כאילו זה תפוח. לא הבנתי, כאילו, אתם לא יודעים איך חותכים פה מלח? אמרתי, נעשה סרטון בשבילכם במיוחד, איך חותכים פה מלח. אז אני הורדתי לה את הראש ואני מורידה את כל המעטפת הזאת החיצונית של הקליפה, היא מאוד אבל יש הרבה. אחרי שהוצאתי הכל, חותכת לחצי ואז לרבע. אחרי שאני חותכת לרבע, אני חותכת לשמיניות. ברור, קל, הכי קל. כל שמינית אני מפרידה אותה עוד פעם מהפלח הלבן שלה וחותכת לחצי. סך הכל יוצא לכם 16 חתיכות פחות או יותר, מקסימום 20. אחרי שהורדתי, אני בעצם מנקה את כל החלק החיצוני. אל תדאגו, זה ממש קל, זה גם תפל בלי טעם, לא צריך לאכול את זה. ואז אני מוציאה את כל המעטפת הלבנה מתוך הפלח הזה של הפומלה, וזה עומד לבד. אפשר גם עם הידיים לקלף, אפשר עם סכין, וזה מושלם. לפעמים אני חותכת ככה, שם בקופסה ולוקחת לעבודה. זה פשוט נוח וסופר טעים בעולם. תראו זה יפה, זה נראה. נכון זה מושלם? אי פעם, בואי לכם, אני אבוא לכם עוד פעם, תבואו לי ככה רבע פומלה עם הקליפה והכל. גועל נפש, תראו גם איזה יפה זה במגש. שירו שתי מקומות אחרונים לסדנה.